שלום לכם. אתם יודעים, המגרש הזה בו אני מופיע עכשיו על מסך הטלוויזיה שלכם, הוא לא המגרש הביתי שלי. קהל המצביעים שלי יהדות התורה לא יושב עכשיו בסלון וסופה בי. אז מה אני עושה פה? דמיינו עולם חדש. אין גפני, אין ליצמן, בניית גשר יהודית בשבת, למה לא? ומה עם הרחבת תוואי הרכבת החדש? ברור שבשבת. תחבורה ציבורית, מרכולים, קניונים, הכל הכל יהיה זמין ונגיש בשבת, בדיוק כמו ביום שני, שלישי, רביעי, חמישי. כי מה באמת ההבדל? נפלא, לא? אז מי מכם שהתסריט הזה משמח אותו, לא אליו אני פונה. חכה בסבלנות, עוד כמה שניות לתשדיר של המפלגה הבאה. אבל אם משהו בסיפור הזה לא נראה לכם טוב, יותר נכון לא מרגיש לכם טוב, תישארו איתי עוד רגע. יצא לכם לראות את אמא מדליקה נרות שבת, את אבא חוזר מבית הכנסת ועושה קידוש, את הילדים יושבים סביב השולחן. אתם מרגישים שהשבת, בניגוד לכותרות העיתונים, היא לא מעמסה על מדינת ישראל, היא מתנה. מתנה טובה יש לי בבית גנזי, כך אמר בורא העולם למשה רבינו. ושבת שמע, אם גם אתם רוצים שהיום המיוחד הזה לא ייראה כמו יום שני, שלישי, רביעי, חמישי, אז יש לי בשורה בשבילכם. בשביל זה אנחנו יושבים שם בכנסת. נכון, יש לנו הישגים בתחומים נוספים. כלכלה, חברה, רווחה ועוד. אבל הלב של מפלגת יהדות התורה הוא השבת. ברגע האמת, מאחורי הפרגוד, אתם רוצים ללכת עם הלב שלכם, כן? הצטרפו אלינו. שבת שלום.